נו מנדי, איפה אתה? בדרך אליך, בדרך אליך, לא יצאת עדיין, נכון? אמרת 5 דקות אתה מגיע. אבל אמרתי לך 5 דקות, אז למה אתה שואל כל חצי שעה? טוב, אני מחכה לך שם. שתי דקות, פילין? לא בקטנה, נשמה, 2 דקות, 2 דקות. טוב, אני הכי מהר בארץ, נעשה צבא? בואו נעשה ביחד. בואו, בואו, תביא את היד. תביא את היד. לא, אתה רוצה לצלם או להניח, נו? אתה אחרון, אתה אחרון, אני סוגר את הדוכן, בוא, בוא. אחי, 2 דקות, להניח תפילין? למה? למה? להניח תפילין? תעשה טובה, תניח לי, אה? להניח לך או להניח? מה זה הדוכן הזה פה באמצע העיר? מה זה כל הדוכנים האלה שאני רואה פה בכל מקום? נותן לך הסבר מלא מפורט, ואתה מניח. מה מניח? תפילין. אוקיי. על מבצע שהכריע את מלחמת ששת הימים, שמעת? בטח, מבצע מוקד של חיל האוויר הישראלי שהכריע את חיל האוויר המצרי באותו בוקר. בוא תגיד רגע. כן. הרי אני מקבל. הרי אני מקבל. עליי. עליי. מצוות עשה. מצוות עשה. של ואהבת. של ואהבת. לרעך כמוך. לרעך כמוך. אז יומיים לפני זה בשבת, הרי בסמן סמתי, והתחיל לדבר על מבצע תפילין. היה עוד מבצע יומיים לפני? כן. מה אתה אומר? זה מבצע שהתחיל בעצם ב-770, בית המדרש של הרבי שליט המלך המשיח בניו יורק, ששם הרבי בשבת הודיע על מבצע שהולך להיות מבצע עולמי, שמקיף את כל היהודים שבעולם. היום זה 50 שנה, מאז שהמבצע הזה התחיל, ועד היום, אני לא ספרתי, אבל אפשר להעריך שמאות אלפי אם לא מיליונים של יהודים הניחו תפילין בעצם מאז המבצע הזה. בעצם זה המבצע הראשון שהתחיל את 10 המבצעים של רבי מלך המשיח שליטה, שבעצם המטרה שלהם זה להביא את הגאולה האמיתית והשלמה. יחי אדוננו. יחי אדוננו. מורנו ורבנו. מורנו ורבנו. מלך המשיח. מלך המשיח. לעולם ועד. לעולם ועד. כן, בטח. וואו, אני לא ידעתי את כל זה. חכה, זה עוד לא הכל. מה? אתה יודע שגם הרבי ניבא את הניצחון במלחמת ששת הימים. מה? ואפילו את שחרור הכותל המערבי. מה אתה אומר? הנה, בוא תראה בסרט. אייר תשכ"זין, 1967. תושבי ישראל באיום גובר והולך. מדינות ערב המקיפות אותם מכל עבר, עומדים על גבולותיה הצרים ומאיימים לפגוע אחת ולתמיד ביושבי הארץ. האיום נתפס כחמור מתמיד. הפרשנים הצבאיים ברשתות התקשורת בעולם כולו צופים מכניעה מוחלטת של היהודים מול 7 הצבאות המתאגדים מולם. תוך ימים ספורים מדינות ערב מתחילות לממש את איומיהם. לאחר חתימה על הסכם צבאי ביניהם, מצרים מזרימה כוחות גדולים של רגליים ושריון לתוך סיני. סוריה וירדן עושים את ההכנות האחרונות לקראת מתקפה על ישראל. דיווחי התקשורת יוצרים בארץ אווירה טעונה ומתוחה. הצהרות המדינאים רק מגבירות את החשש לגורלו של היישוב היהודי. לאחר 19 שנים של הפסקת אש, עמי ערב מתכוננים לפתרון הסופי. הכותרות צופות סוף עקוב מדם. הערכות גורמי הביטחון הישראלים מדברות על 10,000 הרוגים במלחמה הממשמשת ובאה. הצטדיון רמת גן נבדק כאפשרות לבית קברות ארעי. ביום שלישי, י"ג אייר, מצרים סוגרת את מיצרי טיראן למעבר אוניות ישראליות ומנתקת את נמל אילת, מהלך הנחשב להכרזת מלחמה ברורה. כעבור שבוע, בלג בעומר, י"ח אייר, בעוד המתח בישראל גואה, מנסה ראש הממשלה לוי אשכול להרגיע את אזרחי ישראל. בנאומו מגמגם, הוא עצמו אינו מאמין בדברי ההרגעה. התוצאה, תגבור של רגשות הפחד והבהלה. באותו יום, מתאספים בברוקלין, ניו יורק, 20,000 ילדי בתי ספר לתהלוכת לג בעומר. במהלך התהלוכה, הרבי מלך המשיח שליטה נושא נאום מפתיע, בו הוא מדבר על המתרחש בארץ. בנאומו הוא מברך ומבטיח ניסים וישועות לכל אחינו יושבי ארץ הקודש. תודה רבה, אסתי ציונת, ציונת, אין.
werden in der feindlichen Masse, was eure Brüder und Schwestern, was gefühlen sich in Eretz Akedesh, in Eretz Israel, stehen nicht in der Samen Lage, wo der Oberster beschütze und schütze seine Brüche und Erzwoche und Jeschua in der vergrößerte Most, כדי זיזו נעריסקומן וזיזו נעריסקומן כדי איצטיקי מסו ותהצלוחו ותקפייך אסטיציאלו סקוס עריסל כזה הדורך גם וסיל את רבני מתאפוס את מרת תירו ודורך גם וסיל את מקלות הרמוך המצו ונוך המצו ובת מדורך לא זיתן גלבי הייתו ובתך איתו מזלהפת ואולך וקומך אל זאת נפרת פרזי מופרית ובמשפחת אבי זו מלכת איש מצוגד ומדרכתי אף אשפרית מטרו ומידו מצוות ובלפשים ובלכוי עוד גזות ובוס משהו ודר איד ובוא זה וכנב מתגשימן von die Schwierigkeit mit welcher Töpfer und das Brust der genomischen Brüche in der Vergrößung der Nacht in der Jeschua der Erzwoche. Was soll die Zuhörerischen, die Jode am Hohe, der Psyche, der Gdeische und der Cholo, für sein Brüche der Nöffnungen und Fummerheit von allen Schwierigkeiten und dazu bringen, in Schulen und Bäckern, in allem, in der vermittelten Sache und bekommen es manchmal. מסר הנבואה המדהימה, העומדת מול כל צופי השחורות, מגיעה לישראל ומתפרסמת במהירות. שבוע לאחר מכן, ביום שני, חווה ויער תשכ"ז, מתחילה המלחמה. בתוך שישה ימים הצליחה ישראל בחסדי השם יתברך, בניסים גלויים, לכבוש שטח שגודלו פי שלוש משטחה לפני המלחמה. בירושלים, העיר העתיקה, הר הבית והכותל בידינו. בדרום, ישראל מגיעה לתעלת סואץ. שטחי יהודה, שומרון ובקעת הירדן חוזרים לידינו. כך גם רמת הגולן שבצפון. תחושות ההודיה לקדוש ברוך הוא הקיפו את העם כולו. גם הספקנים הבולטים ביותר הודו כי רואים בחוש את התממשות הנבואה ואת שמירתו אבינו שבשמיים על בניו עם ישראל. מנדי, זה בסדר, אתה יכול לקחת הזמן.